אז איך אנחנו מורידים את יוקר המחיה? תכירו את משפחת ישראלי. אבא ישראל שוטר במשטרת ישראל, אמא ישראלה מורה בבית ספר יסודי, ושלושת ילדיהם המתוקים, סרוליק, שראל ושרית. שראל המתוק שעולה לכיתה ב' יזכה את הוריו ישראל וישראלה בנקודת זכות אחת, בשווי 2,820 שקלים לשנה. סך הכל זיכוי משפחתי, 5,640 שקלים בשנה. סרוליק שעולה לכיתה ח' יזכה גם הוא את ישראל וישראלה בנקודת זכות אחת, בשווי 2,820 שקלים לשנה, וסך הכל זיכוי משפחתי, 5,640 שקלים בשנה. ועל שרית החמודה, שמטופלת במעון מוכר, יקבלו ישראל וישראלה נקודת זיכוי בשווי של עד 940 שקלים לחודש. זיכוי שנתי בשווי 11,280 שקלים. זאת בנוסף לחיסכון חודשי של עד 1,700 שקלים הנחה שהמדינה תשלם ישירות למעונות. חיסכון משפחתי בשווי 20,400 שקלים בשנה. אז כמה חסכנו עד עכשיו? 42,960 שקלים בשנה. זה המון. אבל זה לא הכל. אנחנו מעבירים רפורמה היסטורית שתוביל להורדה משמעותית של יוקר הדיור. סוף סוף משפחת ישראלי תוכל לרכוש דירה. בעקבות הרפורמה בביטוחי הבריאות, משפחת ישראלי תחסוך סכום משמעותי ולא תשלם כפל ביטוחים. סל הקניות החודשי שלהם ירד לאחר הרפורמה שתוריד את מחירי העוף, הבשר, הפירות והירקות ועוד ועוד. כך שישאר למשפחת ישראלי יותר כסף בכיס. אפשר לנשום. מורידים את יוקר המחיה.